wird gesagt, Ruim kol Yisrael leishe besuka achas, זה עניין אמיתי מצד עצמי, אין שום ספקות בזה. אנחנו לא מרגישים את זה, אצלנו זה נדמה כמו דמיין ביאלמה. אז כמו שאנחנו אומרים, מה הפירוש חי ודום לקבל פני רבי ברגל? אם מדבר על אזניים או חותם או עיניים, אתה רוצה לראות איזה תמונה של הרבי, מה זה תמונה של הרבי? נו, אתם יודעים את הסיפור, כשהביא את התמונה של האדמו"ר הזוקי, אז הרבי נשמע סיידן הסתכל שם, אז רב הנדל, זה היה רב הנדל, אז הוא אמר, התמונה של הרבי זה בתניא. אז הרבי אומר שהאבא, הרבי הקודם אומר, אבא זה מאוד מאוד קיבל את המילה הזאת. מה הפירוש התמונה של הרבי, לריס עם כל תמונה, מה הפירוש? חי ודום לקב, בטח. בשום נעשה לפניך כמצווה רצונך, הבהמי גשמיס, בתחתינים, דוסי דה כמצווה רצונך. דה כמצווה רצונך יש לירס פני הרב, לי בווידאו, ולי בתניה, רק לירס הסדר. זהו. צריכים להיות בן חכם. בן חכם ישם החוף. דרצי לך מייס, וכן זה נמרם. בדפנה כן זה. בן חכם ישם החוף. אז צריך להיות בן חכם. נו, בכסר יום חגינו. אבל אחד העניינים הוא בחור, זה אני מדבר על בחורים, אני מדבר לעצמי, מה שאני מדבר לעצמי, מה זה, אני לא משוגע כאן, אבל ככה אומרים אצל חסידים. מרד היח הצוויתר זו הרן, אבל דרשן תפאר הצווית. אנחנו מדברים בכל רום, שהשני גם כן ישמע. מדברים כפי שצריך להיות. אז מה הפירוש? ריאס פני הרב, מה זה ריאס פני הרב? הרבי רוצה שבחור ילמוד, אני מדבר בחורים. אם הבחורים זולן sich führen wie mit 40 חיתמימים, ויחסידische בחורים, וזו זין חברוסס, לא כאן המוקם להעריך בזה, אבל יש כמה עניינים מוחשים שהרבי רצה שיהיה אחדות בין התמימים. אחדות חסידים, שיהיה אחדות בין התמימים, מתחילים מהתמימים, אחר כך נעשה חסידים. בחורים זולן זין באחדות. Und wer sie werden beachtet, aber die Nekude, wir lernen, wir medabeln, זה עניין אחד. אם חושבים על עצמם, אז כל אחד דבר נפרד ימציא, יש ודבר נפרד לפני עצמי, זה מציאות. רואים כל ישראל, זהו, חי ודום לקבל פני רבי ברגל. מה הפירוש פני רבי? הפנימי של הרבי. זהו, בינתיים זה יראה ככה, עד שנזכה לירס. עד שנזכה לירס בעינם גשמי, ושם נעשה לפניך כמצווה רצונך. צריכים לחפש ולחפש. בן חכם מחפש, ככה, פירוש ככה הרבי אומר. הזכרתי מקודם, הוא נעלם לחפש, אומר זה האבא, כן? הוא לא מצא את האבא, הוא החליט, זה יהיה האבא, מה אכפת? זה הבן כסיל, אבל מראה הבן חכם מחפש וחיפוש. פירוש, ככה הרבי אומר. מאיפה יודע אני הייתי אומר פירוש אחר, אבל ככה כתוב פירוש, זה פירוש הפושט. בן חכם, האב מסתיר את עצמו, והוא מחפש ומחפש עד שמוצא. ואיפה מוצאים? זה כתוב, זה ירושלמי, מאיפה אני יודע ירושלמי? דיר שהבאי במוצא קראו בייסו קורב. ואיך הוא מוצא? בבתי כנסייס ובבתי מדרשס. ייחד נפלא. איפה מוצא? מה כתוב בתניא? חוכמת ארצנו, בתורה ומצוות. בחור למד חסידות, לא מדברים
לשמוע דווקא תרא לשמוע, אולי, אני לא יודע, לא יכול להגיד על כולם, אני יכול לדבר על עצמי. יש לי קל וחומר, אם אני לא לומד לשמוע, אני חושב קל וחומר שאחר גם כן לא לומד לשמוע. אבל זה לא ראיה שזה נכון, זה יכול להיות קל וחומר, יש לי פרחה, זה לא פשוט כל כך. אז מה הפירוש? בחור לימד ניגלה ולימד חסידס, כפי שהרבי רצה, זה קבולת פני הרב. בינתיים, מה אנחנו יכולים לעשות? בינתיים זה הקבולת פני הרב. זה יכול להיות שזה אמיתיס עם פני הרב, אבל אוקיי, עדיין, אני אספר אחר כך, עדיין זה מוקדם, סיפור, כן, מהרב. אבל מה זה קבולת פני הרב? כפי בחור לימד ניגלה בחסידס, אני מתחיל מניגלה, זה טבעי, מה אני יכול לעשות? וחסידס, פירוש, אני מדבר על תרא לשמוע, אני אגיד דוגמה. אתם לא יודעים, בטח אם יש לך מסכים, תתפוס בחור מהישיבה. לימוד התרא, סתם בחור. אז כשאתה תדבר איתו ברצינות, הוא יגיד, מה זה תרא לשמוע? לא מבין. בחור למד פרק תניא, פשוט, לא בדרגס גדולת. הוא למד פרק ד', פרק ה', זה לא צריך הרגש על תרא לשמוע. הידיעה. אז זה לומד חוכמוס ורציני של הקדוש ברוך. זה, מדברים, זה באמונה פשוטה, זה ככה כתוב בתניא, זה ככה כתוב בכל התרא כולו. ואחד לומד ייחוד נפלא, השכל שלו, לא מדבר שם בדווקא על תרא לשמוע. אבל זה העניין, הוא לומד תרא, חוכמוס ורציני של הקדוש ברוך הוא, והשכל שלו מתייגע, כל אחד לפי, אז הוא מיוחד עם נפש חוכמה. זה לימוד התרא. קיים המצווה מקיים רצון העליון. פלט rein היסלאבס, הוא לא מתלהב מזה. בטח הוא לא מזוכח. אבל יודע, זה לימוד התרא. ויש לו... שמעתי פעם, אתם שמעתם, היה כמה משפיע רב שמואל לויטין. אז הוא היה שליח, כמעט שלוחים הראשונים. כן, בגרוזיה, אז היה רב ברקשיק. הרב היה קורא לו, רקשיק הרוב. כן. אז הוא היה בוחר מתמחת מימים, בלבביץ', ושם היה רב, היה צריך להגיד שיעור, מלבטים למדו כל יום דף גמור, אבל הוא חשב, מה, בחור מתמחת מימים, הוא בא מהישיבה, הוא התיישב להכין, מה, הוא חוסם בוחר, הוא צריך להגיד, להכין את הגמרא, פשט, וללמוד כמו שזה הולך. אז אבל היו שם אברכים של בני הישיבה, מישיבות, מקמים וצריכו לו, זה רקשיק, זה בריטה. אז שאלו אותו קושיות, הוא לא ידע לענות, באמצע הלימוד, לא הכין. אז הוא חשב, מה, הוא יכין, זה התרא שלו לשמור ככה, במייסה בפה, על בוחר, בתמחת מימה, כפי שהיה אז. אז הוא בא לרבי נשמע סיידן וספר לו את הסיפור על יחידס. אז הרבי אמר לו, הסיפור זה ארוך, אבל ככה אמר לו, הבלד גמורה darf man sagen gut, als Balabatim sollen verstehen, sollen wollen haben. העסק שלי לשמוע, זה deine Geschäft, זה העסק שלך, אז תעשה מעשה בשביל זה. אבל בלד גמורה, ככה אמר לו, הבלד גמורה darf man sagen gut. und sagen gut, בשביל להגיד טוב צריך להכין, זה לא ילך מעצמו. אחר כך מספר, הוא הסביר לו השלי לשמו של חוסיד והלשמו של המסנגד. יש סיפור ארוך, זה עניין השני. מדף, דף מסייגי זין זך, ונריינה עם קופ חוכמוס רציני של הקודש ברוך הוא. זה מילה לשמו זה כבר, זה משהו אחר. אבל זה הפיל ממש. הוא מאמין, פשוט באמונה שלמה זה פשוט. אתה תשאל בחור
מישיבה, אני לא יודע, אני חושב שאני אשאל בחור בישיבות שלנו, לא כולם כל כך בקיאים, אומרים חיטס, אבל לא מתרגמים את המילים, אולי זה לא נכנס במוח. בחור, אני מספר בדידי אבוד, פעם קראתי בחור, מה אתה מבטל את הזמן? אתה יודע מה זה ביטול תורה? לא. זה פרומי זה חמלו, זה חוכמוס רציני של הקדוש ברוך הוא, אתה מחזיק גמרא ואתה מפטפט באמצע, אתה יודע מזה? אז תלמד, פתחתי לו את התניא ויראיתי לו, הוא לא חשב ככה, עכשיו הוא מדבר, הידיעה בזה, זה לא תורה לשמוע, זה דבר יקר וצריך להתחשב עם זה. I learned, זה דבר פשוט, הוא לומד חוכמוס רציני של הקדוש ברוך הוא. כן, es brennt nicht der Feuer von לשמוע, לא בוער על לשמוע, אבל זה לא כל כך חשוב, חס ושלום, לא חושבים על זה. אתה יודע את הסיפור עם החופץ חיים, עם האדמו"ר נשמע סעיד, אז הוא שאל את החופץ חיים, שאל את האדמו"ר נשמע סעיד, למה הוא כל כך נכנס שלא לנגוע בזקן? יש מחלקת, זה די רייסי, די רבונה, לושן הורה, חופץ חיים, ובשמירס הלושן. אז הרבי ענה לו, מי מדבר לושן הורה? מדברים, אז נכשלים בלושן הורה. מתיישבים, לא מלבישים חגורה ושטריימל או כפות לדבר לושן הורה. מרד, פרט מזח. זה לא יכול, זקן לא יורד מעצמו. אז אתה צריך לקחת, אומר לו שפיגל, איך אמרים מראה, להסתכל איפה שלא יחתוך את האף, וצריך לקחת מספריים אפילו, על פי הלוכה. נו, זה החילוק. זה החילוק. לושן הורה, מי מדבר בלושן הורה? מדברים. אחד, רבות גרט לכם בוחר, פשוט היינו למנשן, צריך חבק רידו לשון הר, מי נעמד לדבר לשון הר, אין לו מה לעשות, סתם בן אדם רע. נכשלים, מדברים דברים בתהילים, רט נביס לשון הר, פרט מנזך לשון הר. אז der Rebbe gesagt, der Rebbe אמר ביידיש, abort scherzach nicht, man darf das abscheren, das ist eine ganze Meise, nur זה החונס. כמובן, אני מדבר עניין, אז בחור לומד בישיבות בתמחית מימים, אני מדבר בתמחית מימים, אני לא יודע, יש כמה ישיבות, אבל מדברים בישיבות, אני חושב שכולם לומדים בתמחית מימים, אז man lernt a פרק תניא, und weiß, was Teire ist, that's all. זה הכל, יודעים מה שזה תירה. לא מדברים על תירה לשמוע, זה חוכמוס רציני של הקדוש ברוך הוא. וזה לא פשוט, אתה לומד, משים את הראש בלימוד, כל אחד לפי זה לא נגיע, ראש טוב או לא ראש טוב, הוא לומד, מתרגם וחושב על זה, אז כל אחד יכול. וזה נעשו ייחד נפלא שאין ייחד כמי נמצא כלל בגשמיאס. כן, זה לא יהיה רע שהבחור ידע פירש המילס, מסקל, מוסקל, מוקיף, מקיף, צריכים לתרגם את זה, שיבינו את זה טוב מאוד. אבל בכל זאת, איך שזה יהיה, das wir doch sehen, die Modate. Die Sache gesagt, was man dann reden, lernt. Was ist Avas Yisrael, was ist Avas Reim? Wir lernen, לומדים בפרק בתניא, עדיין מדבר בעברית, אני נכשל ביידיש. ולומדים בפרק תניא, ויודעים מה זה ואהבת לרעך כמוך, זה ממש. מה כל החידוש על האדמו"ר הזאת? ממש. חלק אלוקה ממעל ממש. כמוך ממש. זה לא מליצה סתם, זה ממש. הקוסם מתכוון ממש. אני הזכרתי את החופץ חיים, אומרים, כבר לא יכול להחזיק מעמד, זה זיץ נעשוי כמיצו צולחם פון החופץ חיים, כן, אין לך לי, שמעתי סיפור, אמר, אחד סיפר לי, זה היה
גוטריד עם פייל, זה היה פיקח גדול, סוקולוב. אז אומרים כשהוא הדפיס את השמירס הלושן, אז הוא הזכיר בן אדם שייסע ויקבל אסקומס מגדולי ישראל. אז הוא נסע לזה ולזה ולזה ולזה. הוא בא לסוקולוב והתחיל, ככה שמעתי סיפור, אבל דבר זה גוטר, המילה זה טוב. אז הוא דפדף מאחד לשני, הוא אומר ככה, לדבר אסור ולחשוב מותר? זה המשל. הוא בא בחזרה שלו, מה זה אמר, מה זה אמר, מה זה אמר. בא לזה, לא רוצה להגיד, שתק. אז החפץ חיים עשה, לא מדבר, נו. רבי זה אמר, לדבר אסור ולחשוב מותר. זה מה שאמר. לא רוצה להגיד, אז זה מה שאמר. זה בעצם, זה כתוב באחיתס מה שאמרו לפני יומיים, שלחשוב, איך שישראל המחשוב על הדיבור בלושן הרע, כי להביא דוד זורק, כן? אז das ist, man lernt Chassidus, wir lernen schon, und man versteht die Jakres von Teire. מה זה אני מדבר? אנחנו יודעים מה זה ואהבת לרעך כמוך. מה זה הפירוש ראוי עם כל ישראל לישה בסוכה אחת. מה זה? הרבי ממחיש את זה. מה? בהלכה זה משהו אחר. אבל הרבי מתרגם זה פשוט. ראוי עם כל ישראל לישה באגודה בסוכה אחת. איש אחד עם הגש מסלי תפס מוקים, זה מוחשי. רואים את זה, כל אחד רואה בענייניו. נגיד למשל בחור, הוא מוכרח לשאול, אבל כשיהיה לו איזה עניין שמוכרח לעשות, אז הוא יכול להתעסק כמה ימים ולא לשאול. אני לא רוצה לדבר ככה, אבל יש לי סיפורים על כל העניינים, והבחורים שלנו, כן? אז אני אומר, זה דבר מוחשי, זה לא. אם אחד נכנס בעניין שמוכרח לעשות מה זה נוגע לו, אז הוא יכול מסלס שלמים לא לישון עד שיסדר את העניינים מה שנוגע לו. זה רואים במוחש. זאת אומרת שיש עניין הרוצן כל כך חזק, אז הגשם לא תופס מקום, אז כל אחד יכול לדעת את זה בעצמו, שיש דברים כאלה, יש דברים כאלו שלא נותנים לישון עד שמסדרים את העניין. לא יודע, לא מדבר עכשיו על פרטים, כל אחד יכול להרגיש את זה בעצמו. אז נניח, אני לא יודע, כאן יש איזה בחור, אז היה אצלנו, היה לחבר, אולי לא מסנבח, אבל זה לא, אז הוא רצה לדעת משהו, אז הוא תפס אותי, למשל, והייתי מוכרח, היה מבוקח, היה יותר חזק ממני, לא יכולתי להתאבק איתו, אז הייתי מוכרח, הוא הכריח אותי לשבת איתו, אני זוכר, 12 שלמים, עד שהבין את העניין, הוא רצה דווקא, בדווקא, בסוף לא הבין בין כה וכה, אבל ככה, הוא רצה להבין, אז הוא הכריח אותי לשבת איתו, פשוט פחדתי, יכול לתת מכות, אז אבל הוא לא נח, זה ראינו במוחש. זאת אומרת, כל אחד יודע בעניינים שלו. עם עניין נוגן, הוא אומר שזה סדר, ככה צריכים להשגיח על הבריאות, הוא לא אומר סדר. אבל רואים במוחש, כל אחד רואה בחיים, אברכים יודעים מזה, וכולם מזטוס. דרך אגב, אני אספר לכם סיפור, זה היה בתש"ט אני חושב, שבס כמו הכביש על עכשיו. בזמננו אני מדבר בי"ד, בתש"י בשנים של... אז ידעו, יכולים, העולם היה לא כל כך מרובע, ואנחנו יכולנו לדעת מתי הרבי נכנס, מתי הרבי יוצא להתפלל. זה היה גלוי פשוט, אז ידעו את כל העניין. אז היה פעם, אז אנחנו חשבנו. ראינו פעם, הרבי זה היה ככה, ישני רבי, ושמי עצרס, ושמחה סתירה, ושבס בראשיס,
ואחר כך היה יחידס מוצא שבס בראשית בשביל האורחים, זה היה הפעם הראשונה. זה היה, ואז יחידס היה, הדבר כזה יכול להיות שעה 9 בבוקר. אז חשבו, מתי הרבי, שלישי יום בלי שינה, זה לא יכול להיות. מתי הרבי יש שם, וידעו מתי שהרבי יצא, מתי שהרבי נכנס, וזה לא, פשוט לא היה זמן. אז הפעם היחידי, מה שהרבי סגר את העיניים, זה היה בשעה שהגבי דרש בשבס בראשית, היה דורש איזה דרשה לכמה רגעים. אז הרבי ישב וסגר את העיניים. אז ראו שהרבי, אם הוא ישן, לא יודע, אבל זה ככה זה היה מציאות. זה היה הרבה מסלס פשוט שהרבי, מה שידוע, לא יודע, הרבי. זה המציאס, אבל לא סמכרת איך נשווה הרבי. הרבי היה גיבור, זה היה לא פשוט כל כך. אבל זה בגשמי, זה אנחנו מדברים. אבל דוסיס, זה תחיה דרינה במוחש. ומילא מזאת, מה אני רוצה להוציא מזה? מזאת המול, מזאת ודרוצן, ודרוכניס אותה איסגברס, עבדי חומריס, יש לו התגברות החמר, הצור על החמר. הרוצן שולט, יש רוצן תקיף, אז זה שולט. לילה מדודם במוקים שלי בחופץ. מה הפירוש לילה מדודם במוקים שלי בחופץ? זה הפירוש, ללמד במוקים שלי בחופץ. פשוט הפשט במוקים שלי. זה סימן שצריכים ללכת. מדברים הרבה. לחיים. שיש גברס הצור על החמר. זה רואים כל ישראל. זה מזלה יחוזי. אני אומר, זה עניינים כפי שצריך להיות. אנחנו מדברים. לא מחזיקים בזה, אבל עניינים זה ככה. ומזלה יחוזי. ואם מתוועדים כמו שצריך, אז הרבי נותן כוח בייחוד. אבל זה כבר משהו אחר. אבל, אז רואים כל ישראל לישה בסוכה אחת, זה פירוש. נגיד, מיליונים יהודים יושבים בסוכה אחת, איך זה יכול להיות? אבל תצמצם את, כמו שאמרתי, הרצון שולט על החמר, אז החמר מתכווץ. ורואים כל ישראל לישה בסוכה אחת. זאת אומרת זה. נראה תכנישון תראי מקיף, אוקיי, לחיים. והיה דיבור העיקר, שמכל הדיבורים, מה זהו, וזהו חי ועודם לקבל פני רבי ברגל. זה אצלנו, זה יש הדובר היחידי. כולם רוצים לקיים את מה שהרבי רוצה. זה לקבל פני רבי. ושם נעשה לפניך, כמו שהרבי נזכה ונשרוי עם הרבי. אבל עד אז מה זה פני רבי? לקיים רצון של הרבי, כל אחד לפי עניון. כל אחד יודע מה שהרבי רוצה ממנו. ואם לא יודע, שישאל את מישהו שכן יודע. אבל זה מציאות. אז זה כל ישראל רואים לישה בסוכה אחת. ורצון אחד, אתם יודעים, כל התירו מצוות זה יש רבי במיימר, עונכי ולהי לו זה כל התירו כולה. ורבי אומר, האלף של עונכי זה כל התירו כולה, אחדס הפשוטה. זה בהלוכה, כל התירו כולה עניין אחד, אבל מה הפירוש? זה רבי אחד, אבל מילא צריך לי אחדס, אני מדבר בחסידים, בתמימים, מה הפירוש האחדוס? רוצן נחל לבינה שבשמיים. לקיים, אנחנו מדברים, חסידים, לקיים רוצן של הרבי, והרוצן של הרבי מהתמימים. תומים תהיה, שתהיה תומים, עם הוויה לקחו. מה זה תומים? לקיים רוצן הרבי, זה בפשטוס. ואם כולם יהיה תמימים, אז יהיה אחד, אז יהיה תומים אחד. מה שהרבי רוצה, וזה רוצן אחד פשוט. זה לא ישחלקס רציינס. אני שמעתי, לא יודע, מרבי או ממישהו אחר, הסיפור, בחור אחד, נכנס, זה היה בזמנים ההם, היה בחורים נכנסים מישיבות אחרות,
היה פעם אחד נכנס לרבי, אז הוא סיפר לרבי, זה אני מדבר סיפור אחר בינתיים, אז הוא אומר שהוא הלך אצל כל הראש ישיבות, לא רוצה להגיד כאן שמות, הם כולם עליהם האמס, ושאל מה ההבדל בין גוי ליהודי. אז בין הדבורים הוא מספר שנכנס למישהו, הוא אומר לרב את השם, אז הראש ישיבה ענה לו ראש ישיבה גדול, אולי ביחידה יש הבדל בין גוי ליהודי. אז הוא סיפר, הבחור הזה סיפר שהרבי ככה התיישר על הכיסא והתחיל לצחוק. והתחיל לצחוק. הרבי צחק וצחק. אז הוא סיפר לרבי מה שזה אמר. זה סוגיה עמוקה. הרשיבס לא יודעים בזה, אולי הם יודעים משהו אחר, אבל זה גם כן לא היה, אבל לא ידעו מה ההבדל בין גוי ליהודי. הבחור ונכנס לרבי, אז הרבי ענה לו משהו, אבל זה, הוא סיפר לרבי, זהו, אז ספרן עניונים, בסמילן חסידס, מה שאנחנו לומדים בחסידס, פשוט בוחר להם את פרק תניא, אז אתם יודעים, מה שהרבי נשמע סעיד אמר פעם, חסידס מחט קליגר במילא פרימר. חסידס עושה פיקחות, ובמילא נעשם יותר ירא שמיים. זה, אומרים, אם אתם שמעתם סיפור, זה היה בברויסקר, אתם יודעים שזה בברויסקר, אז היה לו מה שהרבי נשמע סעיד אומר, זה על הספרות הרבנים, אז הוא אומר אחרת. אז כנראה שהיה איזה קצת איזה מחלקס. אז הוא אמר לרבי נשמע סעיד, אם שזה הופן זול טברן פרימר, שהוא יעשה יותר דתי. אז הוא אומר, הרבי נשמע סעיד אמר לו, ואתה תהיה יותר חכם. Und du sollst werden Klieger. אז הרבצן אמרה שכנראה שהוא יותר גוטריד, ist אגרסר הרבה, weil ist geboren früher, aber ist Klieger nicht geboren. הברכה של הרב נשמע סעיד לא נתקיימה, הברכה שלו כן נתקיימה. הוא נעשה יותר פרומר, אבל הוא לא נעשה יותר פיקח. ככה הרבצן אמר. אבל ככה זה ברכה יותר מדי עדינה, להיות יותר פיקח. חסידס מח קליגר, זה למדים פרק תניא, יודעים מה זה תורה, יודעים מה זה מצווס, יודעים מה זה לימוד, יודעים מה לשמוע. מבייספק ובסנדלצח, אנחנו יודעים מה שמתרחש, צריכים רק לתרגם את המילים, לא מדברים בעיון, כל דבר יש, כמו שיעורים בתניא אצל רבי אייל נגיד, פשוט לתרגם את המילים. יודעים מה זה חוכמה ורציני של הקדוש ברוך הוא, יודעים במה מדובר, תורה לשמוע זה משהו אחר, אבל יודעים מה זה תורה. אומרים, בחסידים פלג מלאכים, verschiedene Wörter. אני צריך להקים במסנגים, אם זה היה נכון, אבל העניין זה טוב, אם זה יהיה בדיוק ככה, זה בפייל לא יודעים, אבל זה היה ככה. אז אחד העניינים זה, יש כמה סיפורים. אז החושד הסביר למסנגית, כן, אז אילם שמסנגית, אז הוא מסביר לו, פרק תניא, וישק ינקב לרוכל, ינקב זה מידסו רחמים, רוכל זה כנסת ישראל, ופרק ממילא בסוף. וישס כאילו למקרו רחמים, וייב, מאיר רחמים, כן. מדבר, והוא ענה לו אחר כל הדרושה, ככה חוסד מסלייב, אז הוא אומר לו, אין מקרה יצא מדי פשוטי. אז הסיפור הולך ככה אני שמעתי, אבל זה לא ראיה שזה היה בפייל ככה, אבל זה יכול להיות, זה יכול להיות. אז הוא נתן לו מכה, דו גילה מיינר, אתה חושב שהפשטו שלך זה פשוטי של מקרה? אני אומר לך פשוטי של מקרה. אני חושב שפשוטי של מקרה זה הגרופקית שלי, אני חושב שזה פשוטי. התניא זה אומר, אנחנו בחסידות זה פשוטי של מקרה. מה זה תורה? חוכמוסי של הקדוש ברוך הוא. מה זה מצווה? רציני של הקדוש ברוך הוא. זה פשוט.
זה ככה פשוט. זה צריכים רק להכניס בהראש, זה דבר פשוט. ואנחנו יודעים, צריכים לא לערב את העניינים. עכשיו כבר מדברים על רב נוחם, יש רב חיים ויש רב נוחם ויוקל, אבל אנחנו מדברים, זה כן, זה סברה טובה, אבל לא צריך לדעת, אבל תראה זה תסוויס, זה השח, יש מכולו, המרשו, זה תראה, זה חמוס, יורצי משל הקדוש ברוך הוא. רב חיים זה טוב, אבל זה לא ראיה, אני אומר, לא מדבר על רב חיים, זה ספר טוב מאוד, כולו מפטפטים, הוא מדבר על העניין, אבל זה לא חשוב. אבל אחד התיישב ללמוד רב חיים, עם תסוויס. רב חיים טוב להסתכל, הם רוצים לדעת הסבר של עניין, אתה רוצה להבין, זה טוב. אבל זה, אנחנו פעם, אני לא יודע אם אתם יודעים את ההיסטוריה של תמחת מימי בארץ, אבל היה ראש ישיבה, ברך שימי שניירסון, ראש ישיבה שלנו. אחר כך רצינו לקחת ראש ישיבה, זה היה סטריקה, ואני יודע אם אחד מכירים אותו. הוא כבר היה, אז אנחנו רצינו לקחת. אז אומר, הוא אוהב, הוא נראה לו הבחורים של לבביץ'. הבחורים מסתובבים עם הגרנט בכיס אחד, עם המנוחם בכיס השני. הלבביץ' הבחורים הולכים בלי ספרים בכיס. הם מדברים השם, זה היה אז, מדברים השם יודעים. זה בחור, זה אמר אחד לא מלבביץ'. זה היה, אז היו יודעים שהלבביץ' יודעים מה שהם מדברים. זה פשוט, מביא פרשטיין הזך, גוט נוצ מהספר, איפסלף תרויסת. אבל לומדים תסוויס. לומדים תירה. מה זה תירה? זה חוכמה סורציני של הקדוש ברוך הוא. ישבתי פעם כאן, אני מדבר, זה מצווה צלח ומסנגדים, אבל אולי זה מצווה בשיבה בסוכה, לדע בדברים בטעים בסוכה. אז כאן היה דוגת הכתבים, אז בא אחד, הוא מספר, הוא מדבר על חזין יחזקאל, יחזקאל אברמסקי היה אצלנו בישיבה, אז אני שומע ככה, אני נכנסתי בדיוק לנחם, כאן היה אברך שלנו, נשפריץ גדה, זה סציבה. אז פשוט בלבת, היה ענף כזה, היה עונף כזה, משהו מיוחד. אני החזקתי מעמד שלא לצחוק. הוא בא אצלנו בישיבה, אנחנו לא הכרנו מסנגדים, אנחנו באנו מרוסיה, אנחנו גזען כנידים פרדיים. אבל הוא היה מוועד הישיבס, אז אברהם דריזן היה מנהל, והוא ידע שהוא יתחיל, הוא יכיר את רב אברמסקי מרוסיה עדיין, הוא יתחיל להגיד שיעור שם, וזה היה מוועד הישיבה, זה צריך כסף, והוא היה ידיד של לבביץ' בדווקא, והוא התחיל להגיד, והוא ידע שאנחנו נשמע מילים כאלה, ביטויים כאלה, שאנחנו לא נחזיק מעמד, מתחילים לצחוק, הוא יכול לאבד את כל הכסף. אז הוא הסתובב שלא נצחק, לא הכרנו מסנגדים, לא ידענו מה זה המסנגדים. אז באמצע השיעור הוא אומר ככה, אז היה רב זבין עליו השלום, היה כולם, זה היה כן, הוא היה בן אדם מכובד, ידיד של לבביץ' והיה צריכים כסף ועד הישיבה, זה היה שם. אז הוא התחיל לדבר, באמצע הוא אומר, מניגון כזה, ביידיש אתם, אם אין תוך הדרך זו קנית וייך, מתזה הספשטס, מתזה נים, אפילו רב זבין התחיל לצחוק קצת. הוא כן הכיר את המסנגדים, אבל זה כבר היה בשבילו יותר מדי, דבר כזה. וכאן אני שומע, הוא מדבר, היה עונף כזה, אחד יהודי פשוט, הוא מדבר, מספר סיפור. והשתית נשתה פילה, תסיזנה בחיי הרחמונס, אבל זה מפני בחורים, אני לא יודע, זה יכול להיות, אתם אצל גם כן אומרים, כבוד הרב, וזה כבר נעשה נוסח
אני זוכר פעם הראשון שמעתי אחד בחור מהארץ, ניגש אצלי, אומר לי כבוד הרב, חשבתי על מי הוא מדבר, לא ידעתי שמתכוון אליי בדיוק. אבל אנחנו צריכים לדעת מה, דווקא נשפרגסן, חסידים אנחנו, תמימים אנחנו, זה כבוד הרב, זה, אתם שקראתם ברשימות, בבית הרב לא היו אומרים פרץ, יודעים מה פרץ, היה הרב של האדמו"ר המצוי, זה היה פרץ דרוב, אז בבית הרב אמרו פרץ, לא רב פרץ, הוא הרב, הרב מרש אמר, על הרב נשמע סייד, הוא ירא, הוא הרב, יש לנו, רב אחד יש לנו, זהו, אז das ist die Klugschap von Chassidus, das wir herausbringen, und wir verstehen, man versteht nicht, dass man lernt nicht kein Chassidus. Tanja, ich bin nicht kein größer Chassidus, man lernt, man weiß, was Teere ist. Ich sage, verrät sich ein bisschen, צוחקים עליהם, זה לא עניין לשבת בסוכה, לדבר מסנגדים, זה חבל על הזמן, אפילו לצחוק עליהם, אבל זה עניין רציני, יודעים מה זה סוכה, ועם כל ישראל לישה בסוכה אחת, וכל עניין אכסידס, נקודה של אכסידס, לתוקן איך ככה כתוב בדרך מצוי שכה, באחדוס הוויה, וזה כל העניין, אחדוס הוויה, ואחדוס הוויה בפייל, אני מספר את סיפור, יש נוסחאות שונות בזה, אתם שמעתם, יש למיכל דרלטר, היה בלבביץ', מיכל דרלטר. היה, כנראה שהיה חסיד גדול, הרב נשמע סיידן אמר, שהבחורים מסתכלים עליו, זה שווה כל הכסף. אז פעם, הוא היה משגיח, היו ילדים, לא היה בישיבה, אז הם היו באכסניות, וזה היה לפעמים שילדים לא היה להם מה לאכול. אז הוא ידע שבחור אחד לא הרגיש טוב, ילד לא הרגיש טוב, אז ובחור בדיוק עמד, והוא היה אז באמצע הקרישמה. פתאום הוא שואל אותו, היה לך כוס חלב היום? לא ילד. הבחור רואה באמצע קרישמה, והוא שואל אותו, מדבר, בכל היה איזה בלגולה סתם, כמו אצלנו, זה יכול לקרוא לשכוח לדבר באמצע קרישמה, אבל אז הוא, אחרי התפילה שאל אותו מה זה, ואיך זה קרה באמצע קרישמה, הוא דיבר שם, אז הוא אומר, מה זה קרישמה? אחדוס הוויה. הוא אמר, ילד יהודי שיהיה לו כוס חלב, זה אחדוס הוויה. הוא הרגיש את זה. אצלנו זה לא מאחדוס הוויה, זה יכול להיות מאחדוס הפשוטה של הישס, אבל בדיוק. אבל, זאת אומרת, זה האחדוס הוויה בפשיטס. מדברים, כשאני מזכיר כבר, אומרים, זה מילה ידועה, אולי שמעתם. היה לומד תניא, הוא לא היה, השכלה שלו לא היה כל כך בדיוק, אבל היה לומד פרק ראשון של שער הייחוד והאמונה. שם, אילו היה מסתלק דבר הוויה, עין ואפס ממש, כמי קדם ששס ומברשס ממש. אז הוא אומר, היה כפר עם גויים בלי יהודי אחד, זה היה עין ואפס ממש. זה היה ממחיש, מה זה עין ואפס ממש? עין ואפס ממש, כפר של גויים בלי יהודי אחד, וזה עין ואפס, זה עין ואפס ממש. תסתכלו, מה זה? עין ואפס. זה עין ואפס ממש. Das ist auch das Hawaii, wie man guckt, die Geshem hat nicht Stefes Mokim gewesen. אף יהודי אחד, זה הדורף mit גויים, ככה ביידיש היה אומר, הדורף mit גויים, זה עין ואפס ממש. זה היה הרגש אצל יהודי, אתה אוגלק צריך עבוד חסידס, אז הגוי ist gar nicht. Das ist, גשם ist gar nicht. ממציא ist gar nicht. nicht מצד מיסף ולסכונם, אסור להגיד מנו הגוי זה. הגוי זה עין ואפס ממש. היהודי יש לו משהו מציאס, יידישקייט. יש לו משהו, מציאס פון אלוקוס, יש מרבה, מונה פשוטה, יש משהו, אבל ככה זה כלום. נגיד לחיים. מה יוצא מכל הדיבורים? אנחנו מדברים, ראויים כל ישראל לישה בסוכה, אז אומר הרב מסביר את זה,
זאת אומרת שמזלה יחוזי על כל פונים, אנחנו לא מרגישים את זה, אבל העניין זהו זה, זה המיתיס או עניין ככה, המיתיס או עניין ככה, וזה דרך ישורה וקלה. אני אומר, כל אחד צריך במצובה, בוחרים במצובים שלהם, אברכים במצובים שלהם, חסידים, הם עבד תלמיד התמים, הם מדפיסים, חסידים, הם משפחה, אפס זה הקונטרס, ארגס ודרלנג, זה הסחמל מרמקשן. וזה דר פשט. אחדוס הוויה בפשטוס, זה נקודה של החסידס, זה ידוע. ולמה זה נקודה של החסידס? לפני שחסידים יש לנו רבי, וזה אני אומר עוד הפעם, חייב אדם לקבל פני רבי ברגל. מה פירוש ברגל? זה אפילו במפורש הפניגלה, מפני שיראה כל זכוחס פני האדם, וקפולס פני רבי זה כמו קבולס פני השכינה, זה בפשטוס ככה, כן? בזמן שבית המקדש היה קיים, זה עניין שחסידים נשים על הרבי, זה קבולס פני רבי ברגל, זה פושט. מפני שזה קבולס פני השכינה, מן פני האדם דורש בי, זה פושט. מה פירוש פני האדם דורש בי? זה לא מדברים על הרגשים חסידים, רבי עצמסום הוא, זה דבר אחר, אבל זה פושט. מה זה רבי? זה יהודי שבוטל הליכוס, לא מציאס לעצמו. ובמילא זה מן פני האדם דורש בי, זהו זה. זה כפי שאנחנו מציירים לעצמנו. זה בסתום זה יותר עמוק כמו שאני אומר. אבל זה פשוט. במילא פורט מצערב. Was ist fort mit jedes Bottle zum Reben und der Rebbe ist Bottle zu Likus, במילא זה Bottle zu Likus. צדיקים דמים לבירה, זה פשוט. אז זה לקבל פני רבי. אז ומה זה לקבל את פני רבי? אין unsere איסיסידס. אני אומר, זה בגשמס ושום נעשה לפניך. ניסקל ישראל, זול זכר sein זנזך mit mir haben, בגוף גשמי, בעיני בוסר. ואלה גשמי ניסה בקודש ברוך הוא, ליס לידירה בתחתאים. אבל בעניין, מה זה פני רבי? פני רבי זה ייחודי באחדוסי יסבורך, זה רבי. דוסי דה רבי. בקידוש הקודשים, זה סיכס, זה נשתון, זה הרגשים. זה מודפס בסיכס. זה קידוש הקודשים, זה קבלת פני השכינה. במה זה מתבטא? ראויים כל ישראל לישב בסוכה אחס, ליום חגינו, לעיקר. יש דייס בגמור, אתם יודעים, בלבלתי אחר, אם צריך להיות כסדרה. חג הפסח, חג השבועס, חג הסוכס. חג הסוכס זה הזמן האחרון של לקבל את פני השכינה, יראה כל זכות. ובמילא אנחנו מתכוונים ורוצים להמשיך את זה, לשים לרבי, ובטח שזה פועל, זה נשכם פרגה. אני חושב שאני סיפרתי כמה פעמים, שמעתי, שאתם בטח שמעתם תירס יקוסיאל, בינתיים נגיד לחיים, אני מדבר הרבה, לחיים, שמהדיבור יצא משהו על הפה, שיפעל בי ובהשמים, לחיים. אני אסיים את הסיפור. אז שמעתי את זה, מרב שמואל הוא שמע את זה מרשב"ץ. תירס יקוסיאל, בטח שמעתם עליו. רב רפואה למברגר, אז הוא נסע לקבל את הרבנות בהמבורג, המבורג זה בטייטלנד, והוא נסע, עבר דרך קרלין, היה רברנה גודל, אז הוא אמר לו, אתה נוסע לשמה,